שלום חברים שלי, היום נעשה שיחה. מה זאת אומרת אני? הסרטון הזה אזהרה. עכשיו אנחנו נעשה סרטון שקוראים לו משעמם. אז הנה דברים שתעשו שמשעמם לכם. דבר ראשון, אני ממליץ לכם משחק להוריד שקוראים לו פיאנו דלס 2. זה משחק פסנתר שצריך ללחוץ על המקשים השחורים, והדבר הזה של הכחול שחור הזה לחצו ואז תלו את זה למעלה. יש שם הרבה כוכבים, כתבים אתם ברמה גבוהה. כשאני משועמם אני עושה את הדבר הזה, אז תעשו גם. הנה, טיפ אחד. הטיפ השני הוא סתם להירדם תנומה ולחשוב על חלום שרציתם ליד יום ההולדת שלכם. הנה, תנו לדוגמה, למשל יש כיסא. הכיסא הזה חולם על איך להיות לא כיסא. פדיחה. קדיש. טוב, בסדר. והסיבה השלישית והאחרונה שלנו להיום היא... טוב, תיזהרו. הסיבה אמיתית. אזהרה. אל תעשו. פשוט תהרגו את עצמכם. פדיחה. טוב, זה סרטון, לייק וסאב ויאללה ביי.